בוקר טוב. בוקר טוב, אני מקיף את כל המסלול, 100 קילומטר, בשתי ידיים, אבל זה לוקח הרבה הכנה. תגיד, הכל... זה כל השנה. הכל מוכן? הכל מוכן, הרוב מוכן, חוץ מאפשרינו עומדת יהיה השער הזינוק, המתנפח, וזה 6 בערב בדיוק עוד 12 שעות, רצי האולטרה 100 קילומטר, כמה אנשים צריכים להגיע? 2,500. מה שחשוב שבשמונה בערב קבוצה של סינים תצא מפה למירוץ שלכם. מסין הגיעו לפה, שלחו נציגים, רק שישה. רק שישה זה... שישה סינים קטנים רצים את כל המסלול בארצנו היפה והקטנטונת. איזה יופי. אז זהו, ההתרגשות מעכשיו עד מחר בצהריים. ומחר בשעה הזאת, ב-6 בבוקר, חצי מרתון היקבים, 600 רצים, יצאו מפה לחצי מרתון.